לפעמים אתה רואה אנשים שעושים מידות חסידות, טובלים במקווה בבוקר, מתפללים בנץ, הולכים מחפשים כל מיני מצוות, ואשתו הולכת בגילוי ראש. על מה ולמה? אישה נשואה יש שתי דברים. אחד, שיסוי ראש. דבר שני, עצם חיוב של שיער באישה ערווה. יש בגמרא, המקור הזה, זה בגמרא מסרת ברכות, דף כף דלת. שם הגמרא הביאה, אמר רב ששת שיער באישה ערווה. מה זה שיער? לא כתוב כמה, לא כתוב שתי אצבעות, או סנטימטר, או טפח. ואני לא רוצה להזכיר לכם כאן מה הזוהר אומר, וואי, איזה דברים איומים. רבותיי, זה לא דבר פשוט. לא ייתכן בעולם שיצא בן ירא שמיים, בן צדיק, אם לא שאימו הייתה צנועה כמו שצריך. כמו שראינו, הגמרא אומרת על קמחית. בכל ארצות המזרח לא נשמע שתצא אישה לשוק עם סמלה או מעיל, אלא אם כן יש עליה גלימה שמכסה את כל גופה. כך כותב רבי חיים פלאצ'י, כך כותב רבנו אליהו מני, כך כותב הרב חוכמה ומוסר, רבי אברהם אנטבי עליו השלום. לא רואים לא כתפיים ולא ידיים ולא כלום. ככה היו הולכות וככה היו צנועות. אתם חושבים שסתם באו צדיקים? איך היה צדיקים? וכל אחד חושב, אני אתלה תמונה של בבא סאלי אצלי בבית, הילדים שלי יהיו יותר מבבא סאלי, אחד אמר לי. איך יהיו יותר מבבא סאלי? אתה צריך לדעת איך אשתך הולכת, איך אתה הולך, מה אתה עושה בזמן שלך. זה אתם חושבים שבחינם מקבלים ילדים צדיקים? לא בחינם. יש ערוך השולחן כותב, מה נאמר בימינו? בואו ונצבח על פריצות דורנו שנים רבות שנפרצו הרבה מבנות ישראל, שם הצילנו. ואם הם היו בדורנו, מה היו אומרים? הרי מה שהם רואים היום בעוונות, לקחו את כיסוי הראש ביצר הרע ועשה מזה פאה. פאות גולשות, פאות עם פעמונים, פאות עם צבעונים, פאות עם סלסולים, כמו הגויים. וזה תדעו, דברי חיים מצאנז, בזמנו יצא הדבר הזה. צבח צבחה גדולה ומרה ואמר, תדעו שהפאות האלה זה מלבושי גויים, שזה אסור ללבוש את הדברים האלה. מדין וחוקותיהם לא תלכו. מה זה חוקותיהם לא תלכו? כל דבר שהגויים המציאו, והדבר שהם המציאו הוא משום פריצות, הרי זה אסור, איסור תורה, משום וחוקותיהם לא תלכו. בנו של העולם, איך אנשים לא מפחדים? טוב, נגיד יש פוסקים שמתירים. יש מי שמתיר את הפאות האלה הפרוצות שיש היום? תראה לי אחד שמתיר, שמוכן לחתום, שהוא יהיה אחראי לעולם הבא על הדבר הזה. יש מישהו שיתיר דבר כזה שגורם הרהורים ופריצות כזו איומה? על מה הם סומכים? אני לא יודע. ועוד, וכי פאות של אז זה פאות של היום? מה זה היה? ליפה של המקווה שהיינו לוקחים, זהו, מזה היו עושים. והזוהר הקדוש כותב, אישה שהולכת ברחוב, והיא לא לובשת מלבושי צניעות, ובר מינן הלבוש שלה רועש ומושך את העין. דע שמחנות מחנות של סתרה אחרה מלווים אותה. שם יצילנו, זה זוהר אומר. אומר, מה שתעשה לא יתברך. כל המצוות בעולם שהיא תעשה. אם היא לא הולכת בצניעות כמו שצריך, בצניעות רבותיי יכולה אישה ללבוש מכף רגל, להיות מלובשת עד ראש, אבל זה בגדים רועשים, בגדים מרשרשים, בגדים שמושכים את העין, זה פרוט. כך כתוב בהלכה. זוהר צועק שחס ושלום, השכינה בורחת משם, באותו בית. ספר חסידים כתב על חתונה שאם שם יש אנשים ונשים ביחד, אין הפרדה. אומר ספר חסידים, הקדוש ברוך הוא בורח, בסכנה לעמוד שם תחת החופה, עד כדי כך. אז אנחנו נבוא ונעשה ככה שנשים ילכו בצורה כזאת, זה מועיל. השיער שלה זה יותר יפה מהשיער שלה. השיער שלה כבר מזמן עבר עליו הקלח, כבר דרכה וירום תולעים ביבאש, והיא שמה איזה פאה אחת. ויש חסד אברהם, רבי אברהם תאומים, עוסק ידוע. הוא כותב שזה איסור תורה שהרי יש בזה הרהור, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. השם יצילנו. רק מה צריך להסביר להם את זה בנועם, נשים דעתן קלה. לפעמים הנשים מסכימות, לפעמים יש בעלים רעים וחטאים, שהם מסיתים את הנשים. שילבשו פאות. וחבל מאוד, מהרי קולון כותב, כל אלה ששמות פאה וכדומה, כותב דברים איומים, אומר איזה פריצות וחציפות, ודע ששורשם בעמלק. זה לא פשוט, זה הזוהר הקדוש כותב, תדעו, שהניסיון העיקרי העיקרי שיהיה בדור האחרון, לא יהיה לא של ממון ולא של כבוד ולא של תורה ולא של שבת ולא כלום, יהיה דבר אחד, שמירת הברית, הפריצות.
זה יהיה הניסיון המר והקשה ביותר. הוא אומר, לא יזכו לראות פני משיח, רק אלה שיתקנו את הדבר הזה. אלה שלא, חס ושלום, חס ושלום. אני לא אומר את זה על אנשים האלה, חס וחלילה, לא אין כוונתי. כוונתי עלינו, שאנשים רואים אותם ובאים לידי הרהור. מי מוכן להיות, חס ושלום, תקלה בשביל אחרים? על מה ולמה? לכן כמה אנחנו בתקופה הזאת? אנחנו מחכים, המשיח קרוב מאוד, והגויים מתייעצים ומתייעצים ומתייעצים עלינו. ואנחנו מחכים, הנה, פעמי משיח כבר בפתח. איך נקבל את המשיח עם התלבושת הזאת? חס ושלום. אני בטוח כל אלה שיש להם פאות ירוצו לשים מטפחות, יחסו את הראש, יקשרו את זה 100 קשרים, שלא יהיה איזה שערה אחת החוצה. כיפה יבוא בפני המשיח.